כשאנחנו מתפללים בשבת, אנחנו מתפללים תפילה שהיא תמצית של כל התפילות שאנחנו מתפללים בימי חול. אנחנו אומרים אותה בקיצור. אלוהינו ולאהבתנו, רצינו במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, שים חלקנו בתורתך. וכן על זה הדרך, סבאנו מטובח. איפה אנחנו מוצאים את הביטויים האלה בתפילה של יום יום? אז קדשנו במצוותיך, לא קשה למצוא. בכל ברכה, אתה אומר, אנטלת ידיים, אשר קדישנו במצוותיו וציוונו אנטלת ידיים. כשקדישנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה, או לעסוק בדברי תורה. תן חלקנו בתורתך, אנחנו אומרים פעמיים. פעם אחת, אחרי 18, אנחנו אומרים, אחרי עושה שלום, אומרים, תבנה בית המקדש שיברא בינינו ותן חלקנו בתורתך. אנחנו אומרים את זה פה וגם אומרים את זה בסיום הקורבנות. איפה אנחנו אומרים סבאנו מטובח? אומרים את זה בברכת ברך עלינו. ברכים, סבא את העולם כולו מטובח. איפה אנחנו אומרים שמח נפשנו בישועתך? אתם בטח צריכים לזכור, לא? אז כתוב, נגילה ונשמחה בישועתך, אנחנו אומרים בברכת אהבת עולם, כן? איפה אנחנו אומרים, תהר ליבנו לעובדך באמת? אז גם באותה ברכה אנחנו אומרים, יחד לבבנו, לא כתוב תהר, יחד לבבנו לאהבה ולראה את שמך. וגם אנחנו אומרים, להודות לך על יחדך, לראה ולאהבה את שמך. למה אני מזכיר את הדברים האלה? מכיוון שכשאנחנו מגיעים הקטעים האלה בתפילת יום חול, צריך לדעת שהם תמצית התפילה. הם תמצית, הם הנשמה של התפילה. לכן אנחנו בשבתות, כדי לא להטריח בשבת, שעונג שבת, שלא יתריח את הציבור, אנחנו מקצרים ולוקחים רק את הליבה. כן? את הליבה של התפילה. אז נשים לב שנדע מעצמנו מה זה הליבה של התפילה, נמקד שם את כל ה... נשמה שלנו, בעזר השם, נזכה, שמח נפשנו בישועתך, ותאר ליבנו לעובדך, באמת, במהרה בימינו, אמן.